שלום לכולם, בהרצאה הזו אני רוצה לספר לכם איך עובדים האנטיווירוסים מאחורי הקלעים. בבסיסם עושים רק שני פעולות. אחת זה לזהות חתימה של תוכנה רעה. שימו לב, הם מכירים תוכנות רעות מפורסמות בלבד ומחפשות את הסטרינגים שלהם, את המזהים שלהם, את המספרים שמזהים ייחודית את התוכנה הזדונית. והם עושים את הסריקת חתימה על דיסק לפני ההפעלה. ואם הם לא מזהים את זה, הם נותנים לי להפעיל את הקוד שלי. זה אומר שאם אני אקום מחר בבוקר ואני אכתוב משהו שהם לא מכירים, אף אנטיווירוס לא יתפוס אותי. זאת אומרת, ברגע ההפעלה הם סורקים רק את המזהים הייחודיים של התוכנה, ואם הם לא מכירים את המזהה שלהם, הם נותנים לי לרוץ, אבל הם יוסיפו עוד שכבת הגנה מאוד מאוד חכמה, וזאת נקראת שכבת ה-API Hooks. הרעיון הוא כזה שברגע שהתוכנה הופעלה, היא עובדת ואף אחד לא יודע להגיד מה היא עושה, נכון? מאיפה יודעים אם היא טובה או רעה? אז מה שעשו, הוסיפו באמצע הפעולה של התוכנה, חוקים, שזה וו באנגלית, אני מתלבש על פונקציות של מערכת ההפעלה, כל מיני DLLים שקיימים בתוך מערכת ההפעלה, ברגע שקוראים להם מתוך הקוד, מופעלת הפונקציה של אנטיווירוס. בואו תראו את זה, אם אני אעשה פה סיסטם 32, בואו נחפש ntdll.dll, אתם רואים? זה DLL שכמעט כל התוכנות בסוף בסוף משתמשות בו. יש גם עוד DLL, נניח kernel 32 DLL. כל ה-DLLים האלו הם למעשה נותנים שירות לתוכנות הרגילות מטעם מערכת ההפעלה. זאת אומרת, מערכת ההפעלה של Windows נותנת לתוכנות הרגילות שירות דרך הספריות האלו. מה זה הספריות האלו? זה למעשה שער גישה לתוך הקרנל. מערכת ההפעלה אחראית על גישה לכל העולם הפיזי. ולכן אני כתוכנה, ברגע שאני רוצה לשלוח משהו בקבל רשת או לשמור משהו בארדיסק, אני מבקש ממערכת ההפעלה לעשות את זה בשבילי, ורק היא יכולה לעשות את הפעולה תכלס. איך עובד הנושא של API Hooking? אנטיווירוס מתלבש על ה-DLL הזה בזיכרון, וברגע שהתוכנה שלי קוראת לפונקציה מתוך ה-DLL הזה, שנייה לפני שה-DLL מופעל, מופעל האנטיווירוס. זה נקרא API Hooking. אז מה עושים האנטיווירוסים? ברגע הזה שהתוכנה מושעת, שהיא מחכה לתשובה ממערכת ההפעלה, מופעל החוק של האנטיווירוס, ואז מה הוא עושה? האנטיווירוס אומר, רגע, אני, לפני שממשיכים הלאה, רוצה לסרוק את כל הזיכרון של התוכנה, ולחפש עוד פעם חתימות. אולי משהו השתנה בזיכרון של התוכנה, ואני סורק הפעם את הרם, את הזיכרון, לחפש סטרינגים או מספרים אסורים בזיכרון. מה זה אסורים? שאני יודע שאם יש מספר כזה וכזה, ואחריו מספר כזה וכזה, אני מכיר את הרצף הזה של המספרים, או רצף הזה של המילים. מבחינתי, הרצף הזה מזהה את הווירוס שהיה לפני שנה וחצי בסינגפור. זאת אומרת שחתימות הם מזהים ייחודיים של וירוסים או תוכנות זדוניות או סוסים טרויאנים שהוא כבר מכיר. אבל הם הוסיפו עוד שכבה. אמרו, בוא לא נחפש רק דברים שאנחנו מכירים, כי נורא קל לעבוד עלינו. דרך API Hooks נעקוב אחרי ההתנהגות. זאת אומרת, אם הוא קרא עכשיו ל-API כזה וכזה, ביקש ממערכת ההפעלה בקשה, נניח לקחת זיכרון, ופתאום הוא מבקש להעתיק משהו,